طلعت شباب. هو طلعت شباب. انا لا مسكيمه على ذكر شباب. كان سما بلاطا. لا ادتيا. انت بتقول هو اسول. اكلا ادتيا. انا اوتي شو شمال شباب. تمد انا شمال شباب. خسخه شتا تبيك عشان تتقبل استيلا. لا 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 ما في. اه بابا. اما انت عشان يدك ولا قلنا لكم انت اسو خلاص. لا ما في. انا وبعد انت لا نوقع بايش. דתייה, מה זה? צדיקה. אני אומרת, אין לי בעיה שהיא תיגע, היא אסור להגיד לה כלום, עזוב אותה. נכון. אתה אסור לך. נכון. מה, הדלקת מזגן, הרגת אותי, תתחבן. איפה מזגן? לא, לא. אה, של חום? חם לי. אצלנו קר. אתה יודע, תראי כמה אני שחבת, אני לא בשם. לכם לא קר, אבל אצלנו קר. איך החתן מושלם? לא, באמת, תקשיבי, תגידי לאבא שלך, אני אעשה בגוגל, או שאני אשיג מעבודת המספר, ותלכי לראות את הבית ספר. אמרתי לך, תרשום אותה לאור, גם פה יש לכם אור תל אביב. כן, שירה? כן, מה? היא תהיה לה יותר טוב. כן. לא מאמין. חושב שאני מגדלת חתונים בבית. לך תעשה חמוצים, לך. תשובה זה. אהבתי את הלך תעשה חמוצים. כן, תעשה חמוצים. מה חשבת? מה אני עושה? לגבוי שלי?